הוא מנהיג חטיבת מנהיגות יהודית בליכוד, רץ כבר פעם לראשות הממשלה, שלום למנצח הגדול של משאל ההתנתקות, שלום לך משה פייגלין. באמת, אתה בטוח שניצחת? אני לא מרגיש ניצחון. אתה לא מרגיש ניצחון? תשמע, הבסת את ראש הממשלה, זה היה משהו מאוד ברור, הלכתם ראש בראש והוא הפסיד. אני חושב שהליכודניקים ניצחו, קודם כל, זה חשוב להבין, הליכודניקים דיברו. נגעו להם, אתה יודע, דפקו להם בדלת, ופתאום הם שמעו את האמת מהשטח, ולא רק הם הרי קיבלו שטיפת מוח אדירה, מכל אמצעי התקשורת, כמו שאתה יודע, ומבוש, ומכל העולם, ופתאום ילדה קטנה מגוש קטיף דופקת לו בדלת, ואז הוא רואה את כל העסק, הליכודניקים ניצחו, לא אני. אתה יודע, ציפי לבני קרא למה שעשיתם השתלטות עוינת, לא במקרה. היא התכוונה להגיד, זה אנשים שהם לא באמת ליכודניקים, כמו פייגלין, שנכנסו לליכוד כדי להזיז אותו למקום שהוא לא צריך להיות בו. תראה, אני מאמין בליכוד שציפי לבני הייתה בו פעם ומנסה לקחת אותו לכיוון אחר. אני חושב שבאמת אתמול התברר שאנחנו באמת בליכוד, אנחנו הליכוד. קרוב ל-100 אלף ליכודניקים באו ואמרו, אנחנו מאמינים באותו הדבר. לא אמרו שאתם מאמינים בכל מה שאתה מאמין בו. עכשיו, צריך גם להבין שלליכוד יש מטרות, הן כתובות בחוקה שלו. למשל, כתוב בחוקת הליכוד שעלינו להכיל את הריבונות הישראלית בכל חלקי ארץ ישראל שבידינו. זה כתוב. רק שהנהגת הליכוד לקחה אותו הרחק הרחק אל מצע השמאל הקיצוני ביותר, ואנחנו מנסים להשיב את המפלגה הזו אל דרכה. וברוך השם אולי הצליחים. אולי זה לא במקרה, אולי זה לא מקרה ששמיר הלך למדריד, ואולי זה לא מקרה שביבי החזיר את חברון, ואולי זה לא מקרה ששרון רוצה את ההתנתקות, אולי זה לא במקרה, אולי זה הדבר הגיוני לעשות. זה מה שהם ישנים מנסים להגיד לכם. יש הרבה מאוד לחץ, זה ברור. יש הרבה מאוד לחץ על ההנהגה. מה שאנחנו בחטיבת מנהיגות יהודית טוענים שאי אפשר לעמוד בלחץ הזה בלי אמונה. בלי אמונה בבורא עולם, בלי אמונה באבינו שבשמיים. אז אתה עושה מהליכוד מפלגה של אמונה, מפלגה אמונית, מפלגה כמו המפד"ל או מפלגה כמו האיחוד הלאומי? אני חושב שהליכוד הוא בהחלט מפלגה אמונית. שהליכוד הוא מפלגה אמונית? כן, הוקמה על ידי חילונים בשם ז'בוטינסקי. אני חושב שרוב חברי הליכוד אינם אנשים שאינם מאמינים באלוהים. אבל צריך להיות ברור. אנחנו מתנגדים לעצם קיומן של מפלגות דתיות. אנחנו לא מדברים על להפוך את הליכוד למפלגה דתית. אבל חיבור בסיסי לזהות היהודית בהחלט קיימת אצל כל חברי הליכוד. אתה באמת לא רוצה להפוך את המפלגה לדתית, או שעכשיו זה טקטית נכון להגיד אני רוצה שזה, אבל להגיד לא נכון להגיד אני רוצה שהיא תהיה מפלגה דתית, אבל בטווח ארוך אתה אומר בטח היא תהיה מפלגה דתית בסוף. תנו לי רק להשתלט עליה ותראו מה יהיה. הספקת להכיר אותי קצת? מעט מאוד. אני אומר את מה שאני חושב ודברים אחרים. אני חושב שאת עם ישראל צריכה להנהיג מנהיגות שיש לה את העורף האמוני. תראה, שר או ראש ממשלה שלא מסוגל להסביר לבן שלו כשהוא גומר צבא, למה בכלל להישאר בארץ הזאת? מה אנחנו עושים פה בכלל? אז אנחנו גם לא על ביבי. אני לא חושב שיכול להנהיג. אז זה גם לא ביבי, הם כולם אנשים חילוניים. זה מפלגה חילונית, היא תמיד הייתה מפלגה חילונית. תראה, היו איתנו במאבק הזה נגד ההתנתקות, הרבה מאוד שרים והרבה מאוד חברי ליכוד שאינם חובשי כיפות, בתוך חטיבת מנהיגות יהודית, למעלה מ-30% אינם חובשי כיפות, דרך אגב. לא כל האנשים שלנו אנשים דתיים, ולמעלה מ-50% בכלל לא גרים בשטחים, דרך אגב. זאת אומרת, אנחנו בהחלט מדברים על חיבור לזהות היהודית, אנחנו לא מדברים על דת. אני גם באופן אישי לא מוכן להגדיר את עצמי כאדם דתי, אבל זה סיפור אחר. אני חושב שהמושג דתי כשלעצמו הוא מושג שלילי. אתה יודע מי היה הראשון שאמר את ה... שהמציא את המושג דת? מי? המן הרשע. כנראה ידע משהו. הוא אמר... כן, כן, הוא אמר... ואת דתי המלך אינם עושים, הוא אמר לאחשוורוש. יש אפשרות שאתה אדם מאוד קיצוני, שסחב אחריו ברגע נתון, בנקודה נתונה, אנשים הרבה יותר מתונים ממנו, שמאמינים בדברים אחרים לחלוטין? אני חושב שאנחנו נמצאים היום בתוך מציאות קיצונית. התהליך אוסלו הביא בסופו של דבר את המוות אל סף ביתו של כל ישראלי, ואנחנו התנגדנו לו. אז נדמה לי שאנחנו היינו נורמליים, ספויים, נתונים, רצח רבי, נתונים ומרכזיים. ובסופו של דבר, מי שמתברר כקיצוני הוא אלה שסחפו אותנו שמאלה, ואנחנו בסך הכל רוצים להחזיר את עם ישראל לדרכו. והיא לא התחילה לפני 70 שנה, היא התחילה לפני 3,000 שנה. אתה איש מרכז? כן. זאת אומרת, להאמין בטרנספר זה להיות מרכז? ועם כל הסימפתיה אני חושב שההנהגה של עם ישראל, וכשאני מדבר על הנהגה, לא רק הנהגה פוליטית, הנהגה תרבותית, כאשר אני רואה אותך כחלק ממנה,
נסחפה הרחק שמאלה, ואנחנו צריכים לחזור אל הדרך שבה התחלנו. שאלה אחרונה, תענה לי במשפט, למה לדעתך קוראים לכם הפייגלינים? ניסיון ליצור דמוניזציה, אנחנו לוקחים את זה בהומור, זה בסדר גמור. הומור זה חשוב. משה פייגלין, תודה רבה לך.